היום בפינתנו, יפעת לוי, מעצבת הבית של אמהות, בגדי הריון ובגדי הנקה, מסבירה לכם איך קונים מכנס הריון אונליין. אז כשאנחנו באות לקנות מכנס בשלב של ההיריון, שבוע 13-14, כל אחת והעולם שלה, אנחנו צריכות לדעת שיש את הדרך מאוד מאוד פשוטה לקנות מכנס הריון אונליין. איך אנחנו עושות את זה? אנחנו קודם כל בוחרות, נכנסות לאתר אמהות, רואות מגוון עצום של מכנסיים, סקיני וישר וטייצים, בעונות השונות של השנה, לפעמים זה יותר רווה, לפעמים זה יותר דק. הכל נעים ונוח ואיכותי מאוד. אתם נכנסות ובוחרות את המוצר שאתם רוצות. אז אם לדוגמה, אני אראה לכם למשל, מכנס ג'ינס סקיני בהיר, שאתם מאוד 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 אוהבות. כפי שאתם רואים, יש לו מכנס במכנס רצועת בד, רצועה הזאתי מאוד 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 אלסטית, והיא מתרחבת איתנו. המטרה שקונים מכנס הריון, הוא לקנות מכנס שיתאים לי מהרגע הראשון שהמכנס לא נוח לי, והוא הולך איתי עד ללידה, ומה לעשות? גם אחריה אנחנו חוזרות לעצמנו בתקופה כזאת או אחרת, כל אחת לפי הנתונים הגנטיים המהוללים שלה, ואנחנו למעשה משתמשות במכנס הזה. אני אראה לכם גם איך אפשר להשתמש בו באופן רגיל שאנחנו לא בהיריון, אבל קודם כל אנחנו מדברות על ההיריון. אנחנו צריכות בגדים נוחים טובים, שיצאו לנו מגוון בארון, שנוכל לשלב אותם לעבודה, ואחר הצהריים עם הילדים, או אחר הצהריים שאנחנו יוצאות לקפה עם חברה, כל אחת כמובן ועולמה. אנחנו רוצות שהמכנס ייראה כמו מכנס רגיל, שאנחנו אוהבות ללבוש ובוחרות. אם את רגילה לבחור מכנסי סקיני שנכנסת לחנות וקונה, אין שום סיבה אחרת שלא תקני מכנסי סקיני. וגם לגבי ישר, תתפלו שאצלי באתר יש מגוון עצוב של מכנסיים, יש כאלה שאומרות לי, וואו, חשבנו שזה יצא מהאופנה, ואנחנו כל כך אוהבות מכנס ישר, אנחנו כל כך אוהבות שהוא מזכיר לנו קצת את הבדלפון. יש הכל במידות של 34 עד 52, בנות, יש הכל. בקיצור, אנחנו פונות שוב פעם לעניין של איך אנחנו מודדות מכנסיים. אז המכנסי הריון של אמהות, למעשה יש להם מבנה תמיד תמיד של חגורת בד שמצטרפת. יש להם תמיד את הגומי הזה שנמצא בפנים. קוראים לזה מכנסי גומי של מכנסי בנים או ילדים, שתמיד אפשר להרחיב ולצמצם. וככה למעשה, עם ההיריון וההתפתחות של הבטן והאגן, אני יכולה להתאים את המכנס לעצמי. מאוד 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 פשוט. אז למעשה כשאני באה למדוד, האם המכנס בתוך האתר הוא, אני צריכה אותו למעשה בלארג', במדיום, באקסטרה אקסטרה לארג' או בסמול, אני עושה מדידה מאוד מאוד פשוטה. אני יכולה לעשות מדידה על עצמי, אני למעשה עומדת עם רגליים צמודות, כשהאגן שלי סגור, אני לוקחת סרט מדידה, כזה סרט כזה שיש לכם בבית שהבעל מודד איתו את הקירות, או אתן מודדות איתו תקירות, ופשוט מקיפה את עצמי. יוצא לי כמה שיוצא לי. במקרה שלי, נחשוף את המידע הסודי, 105. 105 סנטימטר. זו אני, ואני מאושרת על זה. ואותם למעשה, כשאני מזמינה באתר, אני רושמת בהערת הזמנה, אני 105 סנטימטר, בחרתי לארג', בחרתי מדיום, מהצוות הבית והצוות שלי, יבדוק האם המכנס שבחר תואם ל-106 סנטימטר, וככה למעשה אנחנו מרימים ל-100% את סיכויי ההצלחה, שאת בוחרת מכנס הריון יפה, שאת אוהבת, והוא גם יושב עלייך סופר מעולה כמו שאת רוצה. עוד דרך נוספת בשבילכם לדעת מה מידת מכנסיים שאתם צריכות לבחור באתר, היא לתת לי מדידה של מכנס שהוא טוב לכן, אתם לובשות אותו כרגע, יש בו מספיק נוחות להמשיך איתכן, אבל הוא לא מכנס הריון. ולכן אתם רוצות מכנס הריון, ואתם מודדות אותו כשהוא פרוס על שולחן, על איזושהי מיטה, על מקום מיושר, ואז אתם מודדות גם את האזור הזה, אוקיי? יצא לי 46 סנטימטר, ואותו גם אני רוצה לדעת. כשאתם רושמות לי באתר, יש לכם אפשרות גם את הנתון הזה לרשום לי. תמיד, תמיד, תמיד אתם יכולות לעלות מולי בכפתור וואטסאפ ולשאול. אני תמיד אשמח להזכיר את זה ולהסביר עוד יותר, אבל זו עוד שיטה ממש טובה.